אני רוצה לערוך את זה קצת יותר חי, את כל האוסף של מסמכים ששמתי כאן בתיק היפה הזה. אז קודם כל כמובן נעבור למצב עריכה, שמצב שבו אני עובד ואני מראה ללקוח. אתם נוגעים פה בכותרת, ואז יש לנו כאן את כל הפרטי כותרת. קודם כל מלל, אני יכול לכתוב, אני יכול להזיז את זה, אפשר למקם את זה איך שרוצים. תראו שכאן דווקא אני הולך לימין, אז הולך שמאלה, לא להתבלבל. אוקיי, ואני אתן כאן דאבל קליק. ואני כותב פרטי תיק המסמכים בפרויקט XYZ. אוקיי. אנחנו יכולים, אם אני אתן על זה דאבל קליק, אנחנו יכולים, יש כאן את המאפייני מלל, אז נסמן את הטקסט, ניקח כאן את הגופן, ואתם רואים כאן גופנים שונים. בוא נראה אם זה כאן איזה גופה, animals, זה כאן יהיה כל ה... BN זה כל הגופנים שבאים מתכונת הלופה. אוקיי. נהדר. שיניתי את זה לאחד אחר, דווקא הקודם היה יותר טוב. עוד פעם אחת, נגדיל את זה לא ל-12, קצת יותר. 16. התמה, כלומר בתוך ללקוח אין את ה-BN, אין לו לופה. אז אני מבקש תתמה את הגופן עצמו בתוך המערכת עצמה, ככה שהוא פותח את התיק, הוא יוכל לראות את זה כמו שאני רוצה שהוא יראה, ולא... או, זה טוב לי. זה טוב לי. אוקיי, אפשר לעשות את זה בולד, אפשר לעשות אנדרליין, וכו' וכו'. רק קצת עוד נגדיל. נהדר. את ה-XYZ, שזה באנגלית, לא, אני מוחק שזה יראה בעברית. פרטי תיק המסמכים בפרויקט. יופי. נוריד את הבולד. טוב, מצילנו את הכותרת. מה לגבי תמונה? אני יוצא מהכותרת, נותן פה דאבל קליק, ואז אני רואה, יש לנו פתאום אפשרויות נוספות. א', הוספת תמונה. אתם יכולים כאן לעבור, ויש לי כאן אוסף של תמונות. הנה כאן, ניקח איזה כוסות של בקבוקי יין יפים שצילמתי. אם אני לא מרוצה, אני יכול להגיד לו כאן בחר תמונה, וניקח תמונת עצים הזאת, והחלפתי אותה. נהדר. אפשר להזיזה כמובן, כמו שמקודם ראינו, ההזזה בעברית קצת נוגדת את ההיגיון. אפשר ככה למתוח קצת. אוקיי, מיקמנו את זה. את המיקום, את העוגן וזה לא משמעותי, וכמובן התימות, אפשר ככה לשחק ולראות. אז זהו, גמרנו, דיברנו על התמונה, דיברנו על התיק, אני שם את זה שזה לא אותו גובה. אוקיי, מה לגבי האזור הזה כאן? כשאני בא לאזור הזה כאן, זה נקרא הרקע. יש לי כאן כל מיני אפשרויות לעבוד ולשחק עם הרקע הזה. למשל, נתחיל במעבר צבע. צבע רדיאלי או צבע ליניארי. באיזה צבע אתם בוחרים מכאן. אוקיי? אפשר לשים ברקע תמונה. למה לא? אז נקה תמונה, אין לי כאן. בחר חדש. אז אם קודם הלכנו על הדבר הזה, אז בואו ניקח לנו גם איזה משהו. זה מסגרת הטיול לצ'כיה שעשיתי. אבל מה העוצמה הזאת? חזק מדי, גדול מדי. אז אנחנו כאן, בוא ניקח לא גודל ממשי. אפשר לעשות את זה עריכים, ואז הוא מקטין את זה. תלוי בהתאם לגודל התמונה, התמונה הזאת היא ענקית. הצג הכל, אז הוא מקטין את התמונה, ככה שרואים אותה על כל ה... אבל אז קצת פספסתי כאן למטה. מיקום התמונה, שמאל, ימין, למעלה, למטה, למטה. אוקיי? יפה, התמונה היא בסדר, בוא ניקח אותה קצת יותר חלשלושה, ואז רואים את הצבע המשמעותי, ואפשר גם לטשטש. אז רואים, אז זה כבר תלוי. האם אתם רוצים שהתמונה תתפוס את כל העיקר, או ש... יפה, ימין למטה, שמאל למטה, מרכז. נהדר. אז זהו, זה כאן התמונה כאן, לא מתה לטשטוש.
ואת הצבע אני הייתי רוצה להפוך יותר לכיוון ירוק, שזה יהיה כמו הנהדר, נהדר. אז זהו, אז אנחנו כאן סידרנו גם את הרקע, סידרנו את הכותרת למעלה, אני חושב שאנחנו מנצחים. אז אחרי שאנחנו עושים, תמיד לא לשכוח ללכת לצוגה מקדימה, שככה הלקוח עצמו יראה את התיק הזה שאתם הכנתם לו, ותעברו קצת בין המוצרים ותראו כיצד זה נראה בפורמט החדש הזה. גם הקבצים, זוכרים? יש כאן את רשימת הקבצים שהלקוח יוכל לראות את כל אותם דברים שהכנתם לו. אני מזכיר לכם שאתם שולטים בתכנים שלהם כאן, אז תכינו באמת שיהיה כאן תיעוד יפה ונכון של כל אותם קבצים שמצורפים בתוך התיק המקסים הזה.